שלום לכם, ואנחנו עוד פעם נפגשים פה באולפן הפתוח. אל תדאגו, לא לדאוג, צופים יקרים. בועז גולן יחזור לפה. יחזור לפה שבוע הבא, הוא כרגע נחת לפני שעה, שעה קלה נחת. אנחנו עומד נשמע רעיון מיוחד שבועז וליטל שמש ערכו עם ראש הממשלה אתמול בבלר האוס. רעיון שהוא ענק בלעדי לערוץ 20. אבל אנחנו לאט לאט נגיע גם אליו. נפתח, למרות הסגר, ולמרות אירועי ראש שנה, שהם חשובים מאוד, והם מלחיצים מאוד, וכולנו חרדים מה נעשה בסגר, ואיך נחגוג את ראש שנה דווקא השנה, אני לפחות תופס שהאירוע החשוב של השנה, והאירוע המרכזי של השנה, ומה שנזכור עוד 20 שנה ועוד 30 שנה, זה הסכמי השלום ההיסטוריים. ולכן נתחיל איתם, ואחר כך נזרום, אתם יודעים, לכל אירועי היום, כי זה, יש דברים חשובים, ויש דברים שצריך לטפל בהם. אני אגיד לכם, חברים, לא הצגתי אתכם. אהלן, מירב כהן, אתר כיפה, הכתבת הפוליטית של אתר כיפה. שלום, אלאל ביטון רוזן. שלום. הכתב הפוליטי של ערוץ 20. נכון מאוד. ושלום יועץ התקשורת, עופר ענבר. אהלן, מה העניינים לכם? חג שמח. כן, אותו חג שמח, אשכרה חג שמח לכולם, שנהנה פה, נוביל פה ונעשה פה. אני רוצה להביא אתכם לנקודה אחת שלפחות אותי תפסה. נכנסתי לעמוד הפייסבוק, כולנו ברשתות החברתיות, ונכנסתי לעמוד הפייסבוק של אמילי אמרוסי, שהעיתונאית אמילי אמרוסי, שהביאה דברים שכתבה יפעת אלון פרל. יפעת אלון פרל היא בת שכולה, אמא שלה נהרגה ב-2002 יחד עם האחיינית שלה, בפיגוע קשה מאוד בגבעה הצרפתית, והיא כותבת שם מסר ארוך, אבל למה היא חשובה? כי יפעת אלון פרל היא הציר הכלכלי של מדינת ישראל בוושינגטון. תפקיד מאוד מאוד מרכזי, עוד יותר מרכזי במיוחד בהסכם הנוכחי. והיא כותבת פה בדבר הזה הרבה מאוד דברים, אבל יש משפט אחד שאותי לפחות תפס. לשבת לפגישה מול ערבי שמעריץ את ישראל, מתרגש מהנורמליזציה, מפתיע אותי בידע שלו על יהדות, ואפילו משקיע בחברה הישראלית, הרגיש לי קצת כמו תחילת ימות המשיח. לא יודע. אותי זה תופס הדברים האלה. זה ימות המשיח שלי. אני לא יודע איפה אתם נמצאים בהסכם השלום, מירב. תשמע, אין ספק שאנחנו אנחנו רואים לפנינו את חזון הנביאים מתגשם. זה היה מדהים. זה באמת היה מרגש ממש. בת צינית והתרגשת. באתי צינית. באתי צינית, אמרת לא יכול להיות, בטוח זה. אתה יודע, כי בסוף, כי אנחנו לא יודעים מה כוללים הפרטים, אין לאף אחד מושג לאן אנחנו מכניסים את עצמנו, על מה נתניהו חתם. הייתי רוצה לדעת את זה לפני, גם אם בהסכמי שלום קודמים זה לא קרה, זה לא היה הדבר הנכון. הסכם השלום צריך להיות קודם כל ברור מה קורה בו, ואז נבוא הרבה יותר חגיגים ולא סקפטיים. אבל, אלאל, בסוף ההסכם, אני חששתי שיש איזה ויתורים, שאנחנו נראה פה את הפלסטינים מכניסים, את איחוד האמירויות מכניסים לנו בהפוכה, ונתניהו השתיק את זה כדי שלא לא יהיה ביקורת. ובסוף ההסכם, כל אחד מאיתנו היה חותם על כזה הסכם. כן, לא, בסוף דבר יש ויתורים, אני לא חושב שזה סודות, גם נתניהו בקולו אמר שבסופו של דבר תוכנית הריבונות כרגע היא מתעכבת, כי יש באמת רצון לעשות את זה בשיתוף פעולה מלא עם ארצות הברית, שבעצם היא זאת שהביאה אל שולחן הדיונים בכלל את נושא הריבונות ביחד עם נתניהו. אני, כפי שאמרתי, אני שב ואומר, בסופו של דבר, הבחירות בארצות הברית הן קריטיות לעתידה של מדינת ישראל, לא פחות מאשר לעתידה של ארצות הברית. אם בסופו של דבר דונלד טראמפ ייבחר לקדנציה נוספת, ששם אין עוד קדנציה, זאת תהיה הקדנציה האחרונה שלו, מדינת ישראל צפויה להישגים מדיניים גם בזירה הבינלאומית וגם פה אצלנו בכל הסוגיה שקשורה ליהודה ושומרון, שאנחנו אפילו לא יכולים לחלום עליהם. עופר, איפה היית באותו ערב? כאילו, אתה יודע, הרבה פעמים שנים, איפה היית באירוע הזה? איפה זה תפס אותך? האמת היא, אני לא התרגשתי יותר מדי. זאת אומרת, זה נראה לי משהו סוג של טריוויאלי כבר. אני מזכיר שאנחנו כבר 25 שנה כבר ביחסים איתם, בין אם זה סודיים או חשאים או איך שנקרא לזה, אנשי עסקים ממשיכים להגיע לשם באופן קבוע. כן, סליחה, אתה משווה שבייחוד האמירות, העיתון שלהם, דגל ישראל, מגן דוד, בוא, במדינה מוסלמית, מגן דוד, אני חושב, אני לא יודע איך נראה, אני לא זוכר איך נראו עיתונים, אני היחיד פה שאמור לזכור את הסכמי השלום עם מצרים, אני אסתכל פה, אני היחיד שאמור לזכור, אבל אני זוכר את שירי השלום שנכתבו פה ואת כל הדברים האלה, אני לא זוכר את העיתונים המצרים, ובטח כמה שנים אחר כך לא היו עיתונים מצרים עם דגל ישראל. בוא, זה אירוע אחר. לא, זה אירוע, אי אפשר לזלזל, זה חתיכת אירוע. יש לזה, אגב, לגים נוספים, יהיה גם מדינות נוספות שהצטרפו. צריך להבין שהאינטרסים פה והאסטרטגיה פה היא הרבה יותר רחבה רק מהסכם שלום עם בחרין ועם איחוד האמירויות. אבל אין ספק שזה חג. אני חייב להגיד אבל משהו אחר שמתקשר גם לדבר הזה. הבוקר קראתי באחד העיתונים שחבר פרלמנט איטלקי הגיש בקשה לפרס נובל לשלום.
בשם, שראש הממשלה יקבל את הפרס הזה, אני חושב שהוא ראוי לו. מה שבלי מפריע, או אם נעשה רגע הקבלה, השוואה בין פרס ובגין, פרס ורבין, סליחה, ב-94 קיבלו פרס על, על הסכמי אוסלו ופיגועים, בעוד שאנחנו פה, ראש הממשלה, הצליח להביא שלום תמורת שלום. חכה, יש לנו שבוע שבועיים לדעת מי הרשימת המועמדים, אז נראה אם, אם באמת זה לא יגיע. לא משנה, אבל אני חושב שגם פה במדינת ישראל צריכים להפעיל פה את הלחץ, כדי שראש הממשלה יקבל את ה... אז אם כבר דיברנו על מה שמפריע, ועוד לפני שאנחנו עוברים לרעיון, אני אגיד לכם לפחות אותי מה הפריע, ואני כתבתי על זה גם בעצמי בטוויטר שלי, לשכת נתניהו לא התארגנה לאירוע כמו שצריך. לאירוע כזה מגיעים חתני פרס נובל, מגיעים עם, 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 עם ילדים מהצפון ומהדרום, מעסיקים, יש לי המון המון תלונה, המון המון תלונות, איך התקשורת התייחסה לאירוע הזה. אבל לשכת נתניהו לא התייחסה לאירוע הזה כמו אירוע מיוחד. כי באירוע מיוחד, בונים אירוע מיוחד, צריך לבנות סיפור מיוחד, צריך להעסיק את העיתונאים, הם 24 שעות במטוס, צריך להעסיק אותם, צריך לתת להם את, את הדברים המרגשים. מרים פרץ הייתה צריכה להיות כוכבת האירוע, כשם קוד, כן? לא מרים פרץ עצמה, אני לא, לא נכנס לעניין הזה. ופה זה היה קצת פספוס, אבל אנחנו, את יודעת, יש דברים שהם הצליחו יותר. אנחנו במגבלות הקורונה, איתן, בסוף צריך... כן, אבל אם עיתונאים תעשו, ואם אנשי משרד החוץ תעשו, גם יכלו עוד 5-6 סיפורים טובים לטוס יחד איתם, בעיניי לפחות. זה פספוס אני גדול. לא, אני חושב שדווקא בלשכת נתניהו החליטה בכוונה לא לעשות את זה. ריאל לכך, אגב, זה גם העובדה שהם דאגו להעלים את גבי אשכנזי, שהוא זה שהיה צריך לחתום על ההסכם. כנראה שהם דאגו על דברים אחרים כדי שראש הממשלה יקבל את מלוא הקרדיט ולא אחרים יבואו. אז אני רק יכול להגיד שבעיניי זה לא דומה לדברים האלה. בכל זאת, גבי אשכנזי וגנץ, אני יכול להסכים עם נתניהו, לחלוק על נתניהו, המהלך שלו, מהלך פוליטי מובן, מובן. אם בבוא זה טעות... אגב, אם אתה מדבר על זה, לי מפריע שראש המוסד הגיע לשם. למה? הוא מעורב בהסכם. הוא מפריע שראש המוסד... חוץ מזה הוא מתמודד על ראש המוסד. אני לא זוכר ראש מוסד. הוא בפריימריז. זהו. אז זהו, על זה, זה הבעיה. תראה, אתה לא זוכר? אז אני אזכיר לך רק סיפור אחד על ראש מוסד, בכל זאת אני פה. מאיר דגן, לפני שהיה ראש מוסד, הוא היה מנהל מטה הבחירות של אריק שרון. ב-2003, בבחירות הישירות ברק שרון, אני חושב שזה 2001, סליחה, ב-2001, מי שהיה מנהל מטה הבחירות של הליכוד, זה אמיר דגן. אתה יודע, יוסי כהן, היו מעורבים פוליטיים גדולים ממנו בראשות המוסד, אני רק... אני חייבת להגיד שדווקא זה מרגש שראש ארגון הביון הישראלי, שהוא כאילו איש המלחמה הכי גדול שלנו, דווקא הוא מגיע להסכם שלו. שהעובדים שלו היו במלון שם לפני כמה שנים, במלון באבו דאבי, שנתפסו, לא נתפסו, צולמו במצלמות, אני חושב שדווקא על הלך אתה מרגיש עם המהלך הפוליטי של נתניהו? תראה, בסופו של דבר, אני חושב שיוסי כהן לא סתם היום, זו הפעם הראשונה שהוא התראיין לתקשורת ישראלית, אני לא מכיר רעיון שלו קודם לכן, ובהחלט אני לפחות אשמח ברמה האישית שאנשים עם האיכויות שיש ליוסי כהן יהיו בזירה הפוליטית. יחד עם זאת, אני לא בטוח שלהפנות אליו איזושהי אצבע שהוא כבר עכשיו מנהל איזשהו קמפיין פוליטי, זה נכון. הוא מקמפיין בשנה האחרונה. הוא אחד מראשי המוסד, איתן, אתה אמור להיות פה הארכיון, הוא אחד מראשי המוסד שמדבר, גם אם לא ישירות, הוא מדבר, הוא דואג, הכתבה הגדולה בעיתון שבעה ימים, חשף יופי את העמדות. אני חושב שבסופו של דבר, כמובן שיוסי כהן הוא איש ימין, ואני לא חושב שהוא גם מתבייש בזה, הוא גם בן הציונות הדתית, אם אני לא טועה. תלמיד ישיבת בני עקיבא אור עציון, תלמידו של הרב דרוקמן, עוד אחד מתלמידיו של הרב דרוקמן. חשוב להגיד לזכותו, מלבד זכותו של נתניהו, יוסי כהן עובד 24/7, 365 ימים בשנה, על היחסי חוץ של מדינת ישראל, דברים שמאוד מאוד נסתרים לעין של האזרח. ופה בדיוק, זה המשפט האחרון שאמרת, הנסתרים. אז אם דיברנו על הנסתרים ודיברנו על התקשורת, אני חושב שזה הזמן לעבור לרעיון המיוחד שהעניק ראש הממשלה בבלר האוס, לליטל שמש ובועז גולן. בבקשה. חג שמח, אדוני ראש הממשלה. חג גדול לעם ישראל ולמדינת ישראל. רק של הסכמים, שני הסכמים עם מדינות ערביות, מתנה לעם ישראל לראש השנה? אני חושב שזה גם שינוי של נקודת תפנית בהיסטוריה. והנקודת התפנית היא שבעצם נשבר הווטו הפלסטיני, שבמשך רבע מאה שנים מנע מאיתנו להשיג שלום עם מדינות ערביות. ועכשיו שהסכר הזה נפרץ, תשים לב, זה לקח לנו 26 שנים לעבור מהסכם השלום השני של ישראל עם מדינה ערבית להסכם השלום השלישי. זה לקח 29 יום לעבור מהשלישי לרביעי. וזה
שינוי גדול מאוד. זה תחילת התהליך של התפייסות או סיום הסכסוך של ישראל עם מדינות ערב. ותבואנה עוד מדינות, כפי שהנשיא טראמפ אמר. עובדים על זה. כן, הנשיא דונלד טראמפ אמר שיש עוד 5 מדינות נוספות בתור. אפשר לשער אולי בגלל הקשר ההדוק בין בחריין לסעודיה, העובדה שסעודיה מאפשרת עכשיו לטיסות ישראליות לעבור מעל שטחה, שסעודיה היא המדינה הבאה בתור? קודם כל, אני מניח שסוריה לא תהיה המדינה הבאה, לא בשלב הזה. אבל אתם שמתם לב שלפני 2.5 סעודיה אפשרה למטוסים ישראל, סליחה, למטוסים שמגיעים לישראל מהודו וחוזרים לשם לטוס מעל שטחה. אתם מבינים, זה לא קרה במקרה. זה קשור בהרבה מגעים שאני לא יכול לפרט שאני מעורב בהם במהלך השנים. אבל המטרה שלי הייתה כל הזמן לפתוח את העולם הערבי ולשבור את האמירה הזאת שכולם הנהנו אחריה, כמו עדר כבשים, רק לפני חודש. אמרו את הדבר הבא, אמרו, ישראל לא יכולה להגיע להסכמי שלום עם המדינות הערביות בלי שהיא תקבל את התכתיבים של הפלסטינים. כל התכתיבים שלהם. וברגע שהיא תקבל את התכתיבים האלה, אז תהיה פריצת דרך לעולם הערבי. אני גרסתי את ההפך הגמור, שהדרך קודם כל הוא לפרוץ אל העולם הערבי, ובהדרגה להביא את הפלסטינים להבין שאם הם רוצים להצטרף למעגל הזה, הם יצטרכו לשנות את העמדות שלהם. זה שינוי. אנחנו קוראים לזה, תמיד קראו לזה אסטרטגיית הפנימה והחוצה, ואני קורא לזה אסטרטגיה החוצה ופנימה. והיום הרבה אנשים אוכלים את הכובע. כן, אין ספק ששורת הסכמי השלום האלו מתקבלים בשוויון נפש בעולם הערבי, שהפלסטינים מאבדים בקרב הזה על התודעה הציבורית, ובכל זאת שמענו את שר החוץ האמירתי מדבר היום על העובדה שהם לא ירדו מהשאיפה שלהם לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני, להקמת מדינה פלסטינית. אנחנו לא ממש נחשפנו לפרטי ההסכם הזה. איפה ישראל בעניין הזה? תראו את ההסכם, אין שם שום התנויות כאלה. תראו את זה, זה יפורסם. אני מניח שעד שאתם תשדרו את הרעיון הזה, הכל יהיה בחוץ ואין שם התנויות כאלה. זה באמת, זה שלום תמורת שלום. וזה באמת שלום מתוך עוצמה. כי ישראל חלשה, מקובצת, מרכינת ראש ומתנצלת, היא לא הייתה משיגה כלום. באמת לא השיגה כלום. ומהרגע הראשון שאני נכנסתי לתפקיד ראש הממשלה, אמרתי, אנחנו נשנה כיוון. אנחנו קודם כל נבנה את העוצמה, כי העוצמה נותנת לנו בעצם את בעלי הברית, העוצמה נותנת לנו את הביטחון, העוצמה מביאה את השלום. אף אחד לא עושה שלום עם חלשים, זה לא מעניין. ואם עושים איתך, לא מקיימים את זה כעבור 5 דקות. לכן טיפוח העוצמה, להפוך את ישראל ממדינה סוציאליסטית למדינה עם שוק חופשי, לטפח בה את מיזמי ההייטק השונים, לטפח את הטכנולוגיה, את המודיעין, לקחת את שני הדברים האלה, את המהפכה הכלכלית, טכנולוגית, והמהפכה המודיעינית צבאית, לחבר אותם כדי שמדינות ערב יבואו אלינו, מדינות אפריקה יבואו אלינו, מדינות אסיה יבואו אלינו, כל המדינות של העולם באות אלינו, להפוך את ישראל למעין כוח עולמי. זה מה שמביא את השלום. וזו תפיסה הפוכה לגמרי ממה שהשמאל דגל בו, ועדיין דוגל בו. שלום מתוך חולשה, שלום מתוך התנצלות, שלום מתוך... תרחמו עלינו, שלום מתוך רחמים. לא, זה שלום מתוך עוצמה וזה עובד. תפיסתך, אדוני ראש הממשלה, שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה, מה שאנחנו מכנים דוקטרינת נתניהו. אז האם גם המדינות הבאות שאיתן אתה מנהל שיח ומתקרבות להסכם עם ישראל, יקבלו את אותה תפיסה ויפעלו לפיה? ועוד איך. תראה, לכל מדינה ומדינה יש אינטרסים. אבל עד היום היה אינטרס אחד שדובר עליו. שאנחנו נקריב את האינטרס החיוני שלנו, נגיע לפרברי כפר סבא, פרברי תל אביב, נעצום את העיניים ונקווה שהפלסטינים יחוסו עלינו. זה בעצם הרעיון של שטחים תמורת שלום. ברור שלא. בשלום תמורת שלום יש לך הדדיות, יש לך מסחר, יש לך השקעות, יש לך ביטחון חשוב, כל מיני נושאים ביטחוניים חשובים, יש לך נושאים אחרים. אבל הרעיון הזה, שאנחנו נתכווץ לגבולות שאינם בני הגנה, ושאנחנו נקווה לטוב מתוך אותן, מה שאבא אבן קרא, גבולות אושוויץ, זה אני דחיתי על הסף, וזה לקח לי כמה עשרות שנים כדי להנחיל תפיסה אחרת, כמו שלקח לי שנים של מאבק כדי להנחיל תפיסה כלכלית אחרת. ככה לקח לי שנים של מאבק כדי להנחיל תפיסה מדינית אחרת.
שלום מתוך עוצמה זה השלום היחיד שניתן להשיג, ובסופו של דבר זה השלום היחיד שיחזיק מעמד. מחבלים מעזה שיגרו רקטות במהלך הטקס, משהו שאולי יש כאלה שחשבו שזה לא יהיה כזה מפתיע. האם הם פספסו את הרכבת, או אולי אבו מאזן פספס את הרכבת? תראה, הוא לא מוכן עדיין להכיר בהסכמת בלפור, בהכרזת בלפור, שזה לפני 100 שנים, אז הרכבת נוסעת, רק שהם כל הזמן נשארים בתחנה שהולכת ומתרחקת מהם. חייבים להתייחס גם למה שקורה בארץ. אנחנו עומדים בפני סגר, הציבור בבית יושב ושואל את עצמו איך ייראה המצב בארץ ביום שאחרי הסגר, כשהכל ישוב לסורו, כשההפגנות יחזרו לפעול. איך אנחנו מתכננים לצאת מהמצב הזה? מהי תוכנית הפעולה? על ידי זה שכולם יבינו שכולם ערבים זה לזה. אי אפשר לעשות הקלות לעצמך, כי ברגע שאתה עושה הקלה לעצמך, אתה פוגע באדם השני. אתה פוגע במשפחה שלך, אתה פוגע בסבא וסבתא שלך, אתה פוגע בעצם במדינה כולה. עד שלא נפלים את זה, אז לא נוכל להשתלט על הנגיף. וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. זה קשה, זה לא קל. אני יודע שאנחנו גם פועלים כדי להקל על הקושי הכלכלי, אבל אנחנו מוכרחים להתאפס. אנחנו לא יכולים. עד היום יצאנו במזל, ולא רק במזל, כתוצאה מדיניות שנקטנו, לסגור את המדינה קודם, ואז פתחנו, מנענו את החולים הקשים ואת התמותה הענקית שהייתה במדינות אירופה. אבל הדבר השני, גם פתחנו לפני אחרים, ולכן הכלכלה שלנו נפגעה פחות, כחצי ממה שנפגעו הכלכלות המערב. אבל באים הרופאים ואומרים לנו, אתם לא יכולים להמשיך כך לעולמי עד, אז תעצרו לפני שזה מתפשט בצורה כזאת שגם הכלכלה תיפגע וגם הבריאות תיפגע. ותעשו את זה תקופה מוגבלת. ואז באים הכלכלנים והם אומרים, תעשו את זה בחגים, כי הפגיעה הכלכלית היא הקטנה ביותר. זה מה שאנחנו עושים. זה לא סגר הדוק לגמרי כמו שהיה, שמדברים עליו, אבל אלה מגבלות שמקשות על החיים ללא ספק, אבל שומרות על החיים, בסופו של דבר גם על הכלכלה. אדוני ראש הממשלה, עם ישראל מברך על ההסכם האדיר הזה עם איחוד האמירויות ובחריין. אנחנו רואים את התגובות השמחות והרבות ברשת החברתית, אבל עדיין שאלת הריבונות, שאלה שרבים שואלים. איכן זה עומד? קודם כל, מי שהעלה את הריבונות זה אני. בעצם העליתי את זה עם הצוות של הנשיא טראמפ ב4 השנים האחרונות, בדיונים רבים מאוד לקראת הצגת התוכנית, שאגב, כוללת ונשארה כוללת. ריבונות של ישראל על שטחים נרחבים ביהודה ושומרון. זה חלק מתוכנית טראמפ, וזה לא שונה. אבל לגבי ההפעלה המיידית של הריבונות, אני תמיד אמרתי שהדבר הזה נעשה בהסכמה אמריקנית. אף ראש ממשלה לא גרס אחרת. והאמריקנים ביקשו להשעות את זה לתקופה מסוימת, והם לא הגדירו בדיוק כמה, אבל אני לא ויתרתי על הרעיון, אני מקווה שנוכל להגיע לזה בקרוב. בינתיים אנחנו לא שוקטים על השמרים. א', אנחנו בונים, מפתחים את היישובים, אבל דבר נוסף, אנחנו בונים הסכמי שלום עם העולם הערבי. זה דבר אדיר. ובסופו של דבר אני חושב שהדרך הזאת תביא לתוצאה הטובה ביותר גם למדינת ישראל וגם לארץ ישראל. רגע לפני ראש השנה, אדוני ראש הממשלה, יש איזה בשורות אולי לעם ישראל השנה החדשה בתחום המדיני, בתחום אחר? עוד הסכמי שלום. ולא מעט, וגם אני מקווה שנתגבר כבר על הקורונה. אנחנו מתקרבים לחיסון, אנחנו מתקרבים לבדיקות בזק, אתם רואים את זה גם פה. הדברים האלה יאפשרו לנו להיכנס לשגרה עד מציאת החיסון ועד הפעלתו, ואני חושב שהדבר הזה יאפשר לנו לחזור לכלכלה החזקה מאוד שהייתה לנו, ויחד עם ההשקעות של העולם הערבי, צריך להבין, שגם באיחוד האמירויות, בבחריין ובמדינות אחרות שאני חושב שאנחנו נשיג איתם שלום יותר מוקדם ממה שחושבים, המשמעות הכלכלית היא אדירה. אדירה. זה הזרמה של מיליארדי דולרים, הרבה מאוד מיליארדי דולרים לכלכלת ישראל. זה דבר שכל אחד ירגיש אותו. ירגיש אותו במקום העבודה, ירגיש אותו אגב במוצרים יותר זולים. כי אנחנו הולכים עכשיו לקבל סחורות מאזור הסחר החופשי באיחוד האמירויות, סחורות יותר זולות. זה יגיע לארץ. גם תוכל לקנות יותר זול, גם יהיו השקעות יותר גדולות, גם יהיו מקומות עבודה, רמת החיים עולה. זה דבר שהיה חסר לנו. אנחנו חיים במזרח התיכון, בנינו כלכלה חופשית שבאמת מייצאת לכל העולם,
אבל במזרח התיכון עצמו, את האפשרויות של שיתופי הפעולה, של ההשקעות, של המשאבים הכבירים שקיים כאן, שקיימים כאן, כל זה בעצם ב-70 וכמה שנות קיומה של מדינת ישראל לא קיבלנו. עכשיו אנחנו הולכים לקבל את זה. וזו בשורה כלכלית, לא פחות מאשר היא בשורה מדינית וגם בשורה ביטחונית. ישראל חזקה, והיא תהיה חזקה עוד יותר בשנה הבאה. אדוני ראש הממשלה, אנחנו מאוד מודים לך. שנה טובה. שנה טובה. גם... טוב, אלל, שמענו רעיון מקיף, ארוך. נקודה אחת שלקחת מאותו רעיון. נקודה שאני לוקח מהרבה רעיונות של בנימין נתניהו בערוץ 20, זה אולי קצת, אתה יודע, סוג של תפיחה לשכם לערוץ, אבל אני מאוד נהנה לראות את ראש הממשלה מדבר בצורה נינוחה, גם כשנותנים לו שאלות שהן לא נעימות לו, אם זה על עזה וקורונה, ואני כן קורא לחברנו בעולם התקשורת לדעת לכבד יותר בכלל מנהיגים, נבחרי ציבור, לשאול שאלות קשות בצורה הרבה יותר מכבדת. מירב? אני בכל זאת אהיה הצד הביקורתי פה. אני חושבת שגם ברעיון הזה אנחנו ראינו את נתניהו, וזה בסדר, הוא פוליטיקאי, מייפה מאוד את המציאות, גם בנושא הבנייה ביהודה ושומרון. צריך להגיד, הבנייה כרגע מוקפאת כבר תקופה די ארוכה, אפילו ברמת ההנגשה במערת המכפלה, פעם אחרי פעם דוחים את ההחלטה לגבי ההנגשה של מערת המכפלה. נפתלי בנט לא פתר את זה שהוא היה שר ביטחון? כביכול פתר את זה, אבל מועצת התכנון העליונה, אני מרגישה כמו באיזה מנדט פה, מועצת התכנון העליונה, מחר היא צריכה לשבת שוב פעם ולקבל החלטה על הנגשת מערת המכפלה, אחרי שתמו כל ההתנגדויות ומחכים להתנגדות של ראש עיריית חברון, אבל אנחנו... המחבל, יש לציין. אכן, אבל אנחנו נמצאים פעם אחרי פעם, אנחנו רואים שזה לא, זה לא מדויק שיש איזה פריחה ביהודה ושומרון, יש איזה, יש ככה קיבוץ ביהודה ושומרון, וכנראה לא בכדי, וכנראה היה צריך להוכיח משהו. אני לא אומרת את זה לרעה, אני כן אומרת שבואו נשים את הדברים על השולחן, וגם לגבי החיסון המדהים הזה, חיסון לא באופק. בואו נגיד את הדברים. תודה. אני אקח רק דבר אחד, אמרו לנו שיבטלו את הריבונות. בהסכם לפחות אין ביטול ריבונות. לא יודע מה יהיה, לא יודע מה היה. אמרו לנו שיהיה בהסכם, לא יודע. אין הסכם, אין ביטול ריבונות, חברים. אין ביטול ריבונות. אני מקווה, תפקידו של ראש הממשלה התחייב בבחירות האחרונות להביא את הריבונות לעם ישראל. אני מאמין, רוצה לקוות שהוא יביא אותו. טוב, אנחנו נצא להפסקה קטנה, ואתם, אתם יודעים, תתארגנו ותחזרו. אחרי שעסקנו בנושא החשוב, המרכזי, שיהיה לנו עוד הרבה שנים פה, עכשיו ננסה לה, אין ברירה, אנחנו חייבים ללכת לנושא הדחוף. הנושא הדחוף, עוד יומיים, בעצם כבר ממחר מתחילה סגר, כי מערכת החינוך שלנו נסגרת, חלק מהאנשים לא יוכלו להגיע לעבודה, בגלל שהילדים שלהם מגיל 0 עד גיל 18 לא יהיו במערכת החינוך. זה גורם כבר להשבתה של חלק מהמשק, אין פה הפתעות, אנחנו נכנסים לעניין הזה. והשאלה הגדולה שנראה לי שמראש הממשלה עד אחרון הפקידים במדינה, עד אחרון הרופאים ועד אחרון האנשים, שואלים את עצמם, האם עם ישראל ישמע את הסגר? אני מרגיש שהולך להיות פה בלגן. זה לא הסגר ש... בגלל שיש כאן בלגן בהנחיות? בגלל שאף אחד לא יודע מה צריך ומה לא? מה את לא יודעת? מה את לא יודעת? כמה החרגות יש לך? אתה יודע כמה אנשים מוחרגים? השאלה אם אנשים בכלל מוכנים לקבל את הסגר. אנשים לא מוכנים לקבל את הסגר בגלל שהם מרגישים שלא יהיה שום דבר מאחוריו. כלומר, אין לך מערך חקירות, אין לך, גם סגן שר הבריאות שלך אומר, תכלס, זה לא באמת יועיל. אז מה אנחנו עושים? למה אנחנו נכנסים? ואדרבה ואדרבה, כשאתה אומר, את אומרת, הרבה אנשים מוחרגים, זה לא יהיה סגר, אז מה אנחנו בעצם עושים? אז מה קורה ביום ראשון, ביום שני, שלישי, קצת יומיים אחרי החג? אני חושבת שיומיים אחרי החג אנחנו נראה כמעט משק פעיל, בעיניי. החג זה יהיה, באמת, אנשים יותר יסתגרו בבתים, לא עולה לסדר, אבל אנשים יסתגרו בבתים, אבל אחרי החג, לדעתי, אנחנו נראה התרופפות, חול המועד, אופר, אתה יוצא לעבודה ביום שני? כן, בטח. אין שום סיבה שלא, אני לא... קודם כל, מי ישמור על הילדים? יהיו בבית, ילדים מספיק גדולים, וידאגו לעצמם. ואתה יוצא לעבודה רגיל, והכל רגיל? כן, יש פגישה. ובערב מה אתה הולך לעשות? אני אהיה בבית, ויהיה עצוב, ויראה הפטריוטים, ואת התוכנית אולפן הפתוח. עם בועז גולן, שחוזר לנו שבוע הבעל, שלא יגידו, תפסנו את המקום, בועז גולן חוזר, כל... לא, אבל אני חייב להגיד לך, תראה, בסוף זה באמת שערוריה. הרי גם אומר לך היום סגן שר הבריאות, גם אומר לך את זה, אמר לך את זה, לדעתי עכשיו גם ראש הממשלה בראיון, בסדר? זה לא באמת סגר, זה הגבלות. כל אחד משתמש פה עם איזו טרמינולוגיה שונה.
זה בדיחה, זה גם לא מוכיח את עצמו, גם היום בערב הודיעו כבר, מסתבר ששמעו, שגם זה אמר שזה לא עוזר, יש אשם אחד לדעתי כרגע בסיפור הזה, והלא הוא שר החינוך, שבזכותו כל, כמעט כל ערים במדינת ישראל הפכו להיות אדומים. אז אני אגיד ששר החינוך יכול להיות אשם, אבל אני, באמת, אני, מדינת ישראל לא התנהלה נכון, כן? זה אין פה, לא צריך פה לסנגר על, על, על מנהיגי המדינה, אבל אני לא אומר עליה באופן אישי, אבל תרבות השאשא ביטון, שצמחה פה בארץ, שכל החלטה של הממשלה, לא, אתם לא צודקים, לא, אין נתונים, לא, לא תביאו חכות, לא זה. ואז מקבלים החלטות להגביל, דרך אגב, תדעו לכם, באירופה, מה שקורה, דיברתי עם חבר ממנצ'סטר אתמול, הם כל הזמן, מה שאתם זוכרים שביבי דיבר, שפתחו את הסגר והיה פה חגיגות, שיהיה אקורדיון? באירופה יש אקורדיון. סוגרים בשש בערב, פותחים, לא הולכים, עושים כל הזמן אקורדיון, כי אין מה לעשות, כי צריך לקבל החלטות כל הזמן. ופה הממשלה מקבלת החלטות קטנות, לא גדולות, לא דרמטיות, חדרי כושר, לא, עד שלא תביא לו הוכחות. מגיעה הגברת האפידמיולוגית החדשה, שכחתי את דוקטור שרון, שהחליפה את סדצקי, שכחתי את השם שלה. מגיעה לוועדת שאשא ביטון, ועדת הקורונה, צועקים עליה, כל מיני רופאים מכחישי קורונה. בקצב הזה... אבל איתן, אתה רואה שיש מלא רופאים שמתחילים להגיד, שמתחילים לפתוח את הפה, דברים שהם לא אמרו עד עכשיו. הם אמרו, עכשיו הם מתחילים להגיד שהסגר הזה הוא נוראי. הוא פוגע, עזוב את העובדה שזה פוגע בכלכלה, זה מרסק את הכלכלה. האנשים, אתה שומע אותם כאילו באמת בוכים, בוכים. אבל אתה מגלה דבר אחר, ואנחנו מסתכלים על עובדות, על נתונים. גם יפעת שאשא ביטון כל הזמן אומרת, תראו נתונים, ואתה רואה שבנתונים, בזכות מקור הדבקה אחד, אנחנו נמצאים בבעיה, אגב, אני אומר לך, גם אצלי, בבתי הספר... לא, אבל שאשא ביטון, לא, אני רק, בואו נשים את שאשא ביטון, שאשא ביטון תמכה בפתיחת שנת הלימודים, שאשא ביטון תמכה בפתיחת חדרי הכושר, אנחנו גם נכנסנו לפתיחת שנת הלימודים, שמעתי הערב את יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, יוצא באמת ב-180 נגד הסגר. הוא יכול להרוויח על זה פוליטית, זאת אומרת, זה יתפוס לו מקום בציבור, הוא יהיה... עוד מעט נדבר אחר כך בסיכום יותר על נפתלי בנט וכדומה, הוא יכול להיות פה משהו פוליטי, כי תנועה מסוימת של ימין ושמאל נגד הסגר התאחדו סביבו? מה שיאיר לפיד עשה היום בכנסת ישראל זה פשע. אין דרך אחרת להגדיר את זה. לצערנו הרב, הקורונה הפכה להיות נושא פוליטי, שיש מתנגדים לסגר, לא מתנגדים לסגר. אף אחד לא שואל פה אף אחד אם הוא מתנגד או לא מתנגד לסגר. היום שוחחתי עם פרופסור איתמר גרוטו, משנה למנכ״ל משרד הבריאות, ותראה מכך עם בכירים בעוד במשרד הבריאות, חשוב לי לדייק פה דבר אחד. סגן שר הבריאות, שר הבריאות, דוקטור אלרועי, אף אחד מהם לא אמר שסגר לא יוריד תחלואה. וזה בדיוק העברה שהנה עכשיו עומד פה מול לנגד עיניי, שבכיר מאוד במשרד הבריאות ככה דאג להעביר. הם אמרו... אז איך זה, אז מה קרה? הם אמרו שמה שאנחנו כרגע קוראים לו סגר, שייכנס מיום שישי בשעה 2, זה לא הסגר, לא אם פיללו ויכלו, זה לא מה שהם הכינו כתוכנית להורדת התחלואה. זה כרגע סגר עם יותר חורים מגבינה שוויצרית. זה מילים שלהם, לא שלי. בסופו של דבר... אבל זה לא כבר הכנת התירוצים ליום שאחרי? לא, זה לא הכנת התירוצים. תירוצים תמיד יש ותמיד יהיו. השאלה, אתה יודע, אפשר לתת 1,000 סיבות ללמה לא, מי נותן סיבה אחת ללמה כן. שר הבריאות יולי אלדלשטיין החליט באומץ רב להגיד גם זאת, תודה רבה, הבנו את תוכנית הרמזור שלך. כל חברי הכנסת, כל ועדת הקורונה, הבנו. הוא, על פי פרסומים כאלה ואחרים, הגיע לראש הממשלה ואמר לו, אני לא סתם נכנסתי למשרד הבריאות. אם אנחנו לא הולכים למהלך של סגר מלא, 1, 2, 3, 4 הולכים לקרות. יש כאלה שיגידו הפחדה. מצד שני, בכירי משרד הבריאות הגיעו עם ציטוטים של מנהלי בתי החולים. גם אלה שמגיעים כגיבורים גדולים לתוך ועדת הקורונה, שהיא לעומתית להתמודדות עם נגיף הקורונה, אמרו, יכול להיות שאנחנו יכולים להתמודד עם עוד מונשמים, יכול להיות שאנחנו יכולים להתמודד עם עוד קשים. הצוותים שלנו שחוקים. אם יש לכם דרך להביא לפה אלפי רופאים, אלפי אחיות, לפתוח חדרים, מה חברה? כרגע יש לכם דרך לעשות זה רק במשפט אחד אחרון, אני רוצה להגיד. בסופו של דבר, אנחנו נראה לאחר החג ובערך עוד חודש, אנחנו לא נראה ירידה דרמטית בנתונים, אנחנו נראה אותם עוד חודשיים. ואז אסור לנו להתבלבל ולחשוב שבגלל שהמשק נפתח, התחלואה ירדה. אנחנו תמיד רואים את מה שקורה שלושה שבועות לאחר. החינוך החרדי נפתח באמצע אוגוסט, החינוך במגזר הכללי נפתח בראשון לספטמבר. אני רק רוצה רק מהראשון לספטמבר, הילדים שלי, יש לי ילדה אחת שכבר סיימה בידוד, בן אחד שסיים בידוד, הבוקר הודיעו לבת אחרת שמתחילה בידוד, אין לזה סוף מערכת החינוך, כמה שאני רוצה שהילדים שלי ילמדו, ולא יהיו מול המסכים בבית, אני חושב שצריך לסגור את מערכת החינוך. אבל מערכת החינוך... אגב, לסגור אותה באופן כללי, כולל
כולל החינוך המיוחד, מה שעושים פה איפה ואיפה. שתדע, היא מיקרוקוסמוס למה שקורה בשאר הציבור הישראלי. גם אנחנו פה, למשל, אולפן ערוץ 20, זה כמו כיתה בבית ספר, אם אחד נדבק פה, האולפן מושבת. אז אנחנו צריכים להתייחס לקורונה בהרבה יותר רצינות. קודם כל, חייבים להתייחס לזה ברצינות, אני מסכים לגמרי, אבל צריך להגיד דבר אחד, אני חושב שזה המסר שלפחות אני רוצה להעביר בעיניי. כל אחד צריך להסתכל על עצמו, הדתיים, משתמשי בתי הכנסת צריכים לוותר על בתי הכנסת, משתמשי ההפגנות צריכים לוותר על ההפגנות, השחיינים צריכים לוותר על הים, הרצים צריך לוותר על הריצה, אין מה לעשות, אם כל אחד רק יגיד, יש משפט כבר ביומיים שלושה אחורים, למה הם גם אנחנו, למה הם גם אנחנו, אנחנו באמת לא נצא מזה, ועוד חודש זה יהיה, ובסוף, אנחנו נהיה חולים, הקרובים לנו לא יחיו, אין מה לעשות, אין פה הפתעות, אם לא נוותר, לא יהיה הפתעות. אבל בואו, נצא קצת מהדיכאון, נצא להפסקה קטנה ויאללה, ושיהיה רק בשורות טובות, אבל נצא להפסקה ונחזור, נחזור במצב רוח אחר, במצב רוח של סיכום שנה, יהיה בסדר. חזרנו והבטחנו לכם, אנחנו מתחילים את תשפ"א, אנחנו מסיימים את תשפ"א, תכלה שנה וכקלותיה, תכלה שנה וברכותיה, נראה לי שאין שנה שצריך להגיד אותה בצורה יותר משמעותית, את הברכה הזאת, גם אבינו מלכנו, עשר ממנו מגפה מנחלתנו, עשר מגפה מנחלתנו, גם את זה חשוב שנגיד השנה, וכמו כל סוף שנה, מגיעה לשכה המרכזית לסטטיסטיקה עם הנתונים. עכשיו אני חייב להגיד שבשנים האחרונות, אני לא יודע, יש עוד פעם ההיסטוריון שבי, אבל אני ממש זוכר כילד שישראל עברה את השישה מיליון, הייתה תחושה של ניצחון השואה. נכון. וכאילו אנחנו הפכנו, אני מציע לכם אחרי התוכנית, תלכו למספרי מדינות בעולם. אנחנו תמיד, בתודעה שלנו, מדינה קטנה, ענייה וזה. אז אנחנו מדינה עשירה, כבר לא מהקטנות ביותר בעולם, יש מדינות עם אוכלוסייה, דנמרק זה באזורים שלנו, וכל, זאת אומרת, המדינות שפעם ראינו את המדינות ענקיות וגדולות, אנחנו כבר נמצאים שם באזורים האלה, ואנחנו גודלים, והיא גם מעניינת, כי היא מגוונת מאוד, יש פה אוכלוסיות שונות, ואוכלוסיות מה הנתון שאותך לקח, הלל? 74% יהודים, בסופו של דבר, אתה יודע, אם אני לא טועה, לפני 3 שנים זה היה 72% יהודים, אל תתפוס אותי במילה, אבל בשורה התחתונה, האוכלוסייה היהודית נמצאת בעלייה בארץ ישראל, וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. למה? כי הרבה פעמים מאכילים אותנו פה באגדות, שהרחם של האישה הערבייה תנצח אותנו, ואם לא נתעורר ולא נלך לכל מיני פתרונות וויתורים, אנחנו נאבד את המדינה, אנחנו לא מאבדים את המדינה. הרוח היהודית כאן מתחזקת, כמו גם הילודה היהודית, ברוך השם. ועוד נתון חשוב להגיד, שמשנה לשנה, האנשים שמעידים על עצמם כמחוברים למסורת היהודית בארץ ישראל גדלים, וזה משמח מאוד מאוד. אני לגמרי עם העניין הזה, אני רק רוצה להגיד לגבי הערבים, רק משפט אחד, יש, התוצאה קורית בעיקר, כאילו יהודה בחברה היהודית והחברה היהודית החילונית בעלייה, זה הנתון הראשון המשמעותי. הדבר השני שכולנו צריכים לזכור, גם שזה עדיין החברה הערבית בירידה, הם לא הולכים מפה. אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה, ולא לחשוב שיש פה, ערבים, אזרחים וערבים ישראלים, שדרך אגב נתניהו לפעמים מדבר אליהם לא נכון, אבל מבחינת המדיניות הוא אחד מראשי הממשלה הכי מהפכנים שהתנהג ביחס לחברה הערבית. רק למען הסר ספק, לא חשבתי שהערבים צריכים ללכת מפה, זאת ארצנו, והיא ככה גם תישאר לנצח. לגמרי. מירב. כן, דווקא אני מתרגשת מה-20,000 עולים חדשים. קודם כל זה הנתון בעיניי הכי מרגש, שאנחנו קוראים לאנשים שמגיעים לכאן עולים ולא מהגרים, תמיד, תמיד נהיה מדינת עלייה, מבחינתי זה הנתון הכי הכי מרגש, בשנת קורונה עדיין, זה נתון בעיקרון נמוך ליחסים לשנים קודמות, אבל בשנת קורונה עדיין אנחנו מקבלים לכאן יהודים שערי ישראל... צפויים להיות אפילו יותר בשנת תשפ"א. שערי מדינת ישראל, ארץ ישראל, פתוחים לכל יהודי באשר הוא, וזה... אני חייב לספר לכם הסיפור, אני בלי להסגיר את העניין, אתמול פגשתי איש מאוד מאוד עשיר. מאוד, אתמול לא שגשור, אתמול. פגשתי איש מאוד מאוד עשיר, שעלה לארץ לפני חודש. והוא מעיד על עצמו שהוא פשוט נולד מחדש. חלום של 45 שנה, חלום של 45 שנה הגשים. אופר, אנחנו, יש נתונים, אדם, אתה תוכל לענות לנו את הנתונים? את הנתונים? הנה, יש נתונים מאוד מאוד מרשימים על הרכב האוכלוסייה, ובעיקר זה הרכב האוכלוסייה היהודית, בעיקר יש פה איזו חלוקה ש, לא יודע, תפסה אותי, אני לא הכרתי אותה עד עכשיו, המסורתיים ומסורתיים דתיים. איך אתה, איפה אתה? איפה אתה? לא, איפה? לא, אבא שלך לא שומע, והחותן שלך לא שומע. כן, שלא ישלחו לו את זה, אחר כך את ההקלטה.
אני נמצא ב-12% של המסורתיים דתיים, אבל אני חייב להגיד משהו על הסיפור הזה. אותי זה מטריד. זאת אומרת, מה זה מסורתיים ומה זה מסורתיים דתיים? הפכנו להיות פה, או הפכנו לחלחל בציבור, ישראל הראשונה וישראל השנייה. אני חושב שיש פה איזה... הנתון הזה קצת מטריד. אבל זה, תראה, צריך להגיד, קודם כל, לטובת אנשי למ"ס, זה מתוך מה שהציבור הגדיר את עצמו. זאת אומרת, זה לא שהם הגדירו, זה מה שהציבור הגדיר את עצמו. לא, אז תסביר לי מה זה המסורתיים, ומה זה המסורתיים דתיים. אני אגיד לך מה... אמרתי, בן אדם, על הרצף, הרצף, הלך וגדל. הרצף, עשינו את הסיפור הזה... הרצף הדתי. הרצף, עשינו את הסיפור הזה כבר לפני שנתיים עם ידידנו עקיבא נוביק, שעשה אחלה סדרת כתבות. איפה אנחנו נמצאים? אז אני אגיד לך, יש מסורתיים, המסורתיים הדתיים. המזרחים לימדו את כולם את הדתיים, מה זה אומר להיות על הרצף. כל מזרחי באשר הוא נמצא על הרצף, איפשהו, בהרגשה שלי, זה על הרצף. אנשים על הרצף. טוב, דנו על זה, בוא נראה איזה שקופית אחת, שלדעתי תמיד מפתיעה. אנחנו נמצאים בארץ שאנחנו מאמינים שזה ארץ קשה ואין אפשרות, ותראו איפה אנחנו נמצאים מהנתונים האלה. 92% מהיהודים מרוצים מחייהם בארץ. זה נתון בכלל לא הגיוני. אני חושב שיותר מזה, צריך לראות, גם בחברה הערבית אין פה את הנתון הזה, נתונים מאוד מאוד גבוהים, כאילו הפלסטינים, כאילו עם כבוש וכדומה, נתונים מאוד מאוד גבוהים גם לערבים הישראלים. עופר, אתה מרוצה? אני מאוד מרוצה, אני רק חושב שאני, כאילו, אני על התקן הפסימיסט, בסדר? אני חושב שבשנה הבאה, הנתונים יהיו נמוכים יותר, אנחנו מסתכלים אולי. כאילו על... אנחנו כאילו, יש לנו זיכרון מאוד מאוד קצר, ואנחנו זוכרים עד כמה היה לנו טוב, אבל בוא, הקורונה הזאת היא כנראה ש... תשפיע בעזרת השם שהיא תשכח עד סוף שנה הבאה והסקר יהיה אותם נתונים. הלל, מה אתה לוקח מפה? צריך מתוך ה-92% להגיד כמה מהם ביום-יום משקרים וחושבים אחרת. פחות בסקר אומרים את האמת. אנחנו עם כשעורף, אנחנו אוהבים להתלונן, אנחנו אוהבים תמיד לרצות יותר וזה בסדר. אבל יש הבדל בין לרצות יותר ובין להיות עם עיניים גדולות. בסופו של דבר אנחנו חיים פה בארץ באמת, זבת חלב ודבש. אני חושב שהעם היהודי, העם היהודי, לא רק אזרחי ישראל, נמצאים באיזשהו פיק היסטורי שלא היינו בו מעולם, ויחסית עם כל המגרעות וכל החסרונות על חמסיניה ושלוליותיה, ארץ ישראל זה המקום הכי טוב שאנחנו יכולים להיות בו בעולם. מירב, את מה-92 או מה-8? אני מה-92, רוצה להאמין שאני מה-92, אני כן רוצה לחשוב ש... אולי דווקא אנשים משקרים לצד השני, שהם אומרים שטוב, כאילו, אולי הם... אני חייב להגיד שאני לא זוכר את הנתונים מכל השנים, אבל זה די עקבי פה, כן? הנתונים האלה שהישראלים מרוצים מהמדינה שלהם, הם די עקבי. ברוך השם. טוב, אנחנו בפרסומות אחרונות, ואחריהם כל אחד מאיתנו יגיד מה עשה לו השנה, מי איש השנה שלו, מה האירוע השנה שלו, ואפילו מהו ציוץ השנה שלו. יש מה לצפות, יש הפתעות. מחרתיים כולנו, רובנו, חלקנו, כל אחד יבחר מה שזה, הולכים לבתי הכנסת, מסכמים את השנה גם ברמה לחשבון האישי שלנו מול בוראנו, ואנחנו נעשה פה איזה חשבון קטן על, אתה יודע, חשבון הפוליטי הקטן. כל אחד יבחר את הדברים שלו. עופר, אירוע השנה מבחינתך. מבחינתי, קראתי לזה ההשתלטות האיטלקית. הפכנו להיות איזשהו סוג של מתחרים בינינו לבין איטליה ברמת מחזוריות הרצף של מערכת הבחירות. ואנחנו עוד שנעצור רגע מגיעים, עוד רגע מגיעים למערכת הבחירות הרביעית, הישג מטורף. לא רע, לפרנסה, אופן. זה, על זה אין תלונות. אז זהו, תודה, הנה, אתה רואה, בסוף אתה מאושר. ברב, אירוע השנה שלך. מבחינתי, אירוע השנה שלי, אני מחזירה אותנו חצי שנה אחורה, לליל הסדר, ליל הסדר שנכנסנו כולנו לסגר בפעם הראשונה בתולדות העם היהודי, שכל אחד התכווץ לתוך המשפחה הגרעינית שלו, ולא עשינו בהדרת מלך, ברוב עם, את ליל הסדר, זה היה אירוע מכונן מאוד. לגמרי. ולדעתי הרגע של השנה הזאת. הלל. הקמת הממשלה, אני חושב שזה היה הרגע שחששתי ממנו, כאשר הוא קרה, והיום בדיעבד, לעניות דעתי, הוא היה טעות. מדינת ישראל, מרגע שקמה הממשלה, נמצאת ברגרסיה כללית, מלבד יחסי החוץ של מדינת ישראל. בסופו של דבר חשוב לציין זה גם בפתח השנה החדשה, שאני מאחל ומייחל לממשלה שתמשול בצורה טובה יותר ותשקף את דעת רוב הציבור במדינת ישראל. אז האירוע שלי, הוא ממש קרה אתמול, הסכם השלום. כי אני מחזיק בדעה שזה מה שנזכור מתשפ"א. אין מה לעשות, אנחנו נדבר על הכל, הקורונה תהיה פה חזקה, אבל זה מה שנזכור מתשפ"א. נדבר על זה שנה הבאה. שנה הבאה, נראה אם צדקתי. איש השנה שלך, אופר.
תתפלו, גנץ. למה? גנץ הצליח להראות לכולם איך זה כשאתה לא מבין את חוקי המשחק. זה פעם אחת, ודבר נוסף שבזכותו הוא הצליח להביא לסוף עידן משיחי השמאל. מירב. קודם כל אני מסכימה איתך מאוד, והוא גם איש השנה שלי. גנץ הוא איש השנה שלי, בעיקר בגלל שלראשונה מזה המון המון זמן מישהו הצליח לאתגר את נתניהו ולהיות באמת מישהו שיכול אולי אלטרנטיבה שלטונית, משהו שלא... ראית את הסקר האחרון? ראיתי את הסקר האחרון, ובכל זאת, הלל אמר שבעצם זו ממשלה שלא מושלת. הממשלה הזאת, הטון שלה הוא הטון של כחול לבן. הוא הטון, הטון השמאלי של הממשלה הזאת, לטוב ולרע. הוא מי ששולט בממשלה הזאת, ולא על הרבה אנשים אנחנו יכולים להגיד שהם מחזיקים את נתניהו ושולטים בו. 192% מרוצים. הלל. אני רק במשפט אגיד שבסופו של דבר הם נותנים טון שמאלני בממשלה, אבל נתניהו עושה מה שהוא רוצה. איש השנה שלך. איש השנה שלי, שר הבריאות יולי אדלשטיין, אני חושב שנדרש הרבה מאוד אומץ, גם פוליטי וגם ברמה האישית, לקחת על עצמך את תפקיד שר הבריאות בסיאו של משבר הקורונה. עד כה יחסית לשאר האנשים סביבו שעושים עבודה פחות טובה, אני חושב שיולי אדלשטיין הוא המבוגר האחראי במשבר הקורונה. אני מייחל להצלחתו, ואני מקווה מאוד שלאחר המשבר כולנו נזקוף לו את זה לקף זכות. אז אני אגיד שמבחינתי איש השנה הוא נפתלי בנט. נפתלי בנט היה גבייה פוליטית בתשע"ט, רק בסוף שלה הוא היה מספר 5 ברשימה ששלט בה, הילד שקד הייתה מספר 1, הוא היה מספר 5, לפני כן הוא בכלל לא עבר את אחוז החסימה, והיום הסקר האחרון שלו הוא עם 22 מנדטים, יושב באופוזיציה דרך אגב, לראשונה הוא מבקר מבחוץ סוף סוף, כי ביקורת מבפנים זה חוכמה של חלשים בעיניי, לבקר מבחוץ זה לגיטימי, את העניין הזה, ובעיניי הוא עשה משהו שהוא... אני לא יודע לאן זה יגיע, אי אפשר לדעת אם יהיו בחירות. זה השאלה הגדולה, זה השאלה של תשפ"א. אבל להגיע ל-22 מנדטים זה אפילו יותר מהשיא שלו הקודם. אבל זה הכל תיאורטית, איתן, אני מתפלא, הכל תיאורטית. לפי סקרים בוז'י הרצוג, ראש ממשלת ישראל, נכון, אנחנו, אתה יודע, במשחק, בשעשוע. אבל להגיד שבאדם הפך להיות משהו משמעותי רק בגלל סקרים, עם כל הכבוד לסקרים, דעתי, בוא ניתן לגזור קופון. אבל השאלה הגדולה היא, היא תענה כנראה בשנה הבאה. שיהיה לכם לכולם שנה טובה. חתימה טובה, שבאמת, רק דברים טובים, ושנעלה מהקורונה הזאת, ושיהיה לנו רק שלום, וגם לכם, שנה טובה, תחגגו בצמצום, אבל תעשו חגיגה, תלכו לבית הכנסת, כן, זה טוב ללכת לבית הכנסת, לא לבית הכנסת, לרחוב, יש מניינים בכל הרחובות, בכל הערים, תהיו שם, תשמעו את אווירת החג, תשמעו שופר ביום ראשון, את תקיעת השופר, ושיהיה לכולנו שנה טובה.